שאלה איך אתה מעניש מבחינת ראשון ואיך אתה אפילו... הנה ג'וקוביץ', סל שדה ראשון של באר שבע ברבע השני, גריפין. גוט, אני חושב היה צריך לנצל את ההטעה הזאת לחדירה לסל, באר שבע כבר אובר דה לימיט. אגדה מולמית של אימא קרוס אובר, אגדה עם היורוסטט, איזה מהלך של קיילב אגדה. הגבוהה ביותר. וואו. דרל מונרו אומר, רגע, איך הוא עבר אותי ככה? הוא לא כדרר שם בכלל. הוא נעל, הצליח לנעול גם את אקיל מיטשל אחרי זה. תראה, ראית את המבט של מונרו? מסתובב. אגדה. מול מיטשל, אגדה ייקח שלושה עכשיו. הנה הגיע, או חזר, קיילב אגדה. את זה לגוט מתחת לסל, עוד מסירה לכיוונו של לואיס. וייס חוטף, אגדה שולח את זה לווייס. ואנחנו במשחק חדש לחלוטין, כי באר שבע חזרה לליגה. ויש פסק זמן שני של גיא גודס. נורו, משהו בסגנון, אתה לא במשחק. אני אגיד לך מי באמת לא במשחק. משחק במקומו. הנה עוד איבוד כדור, שוב זה אגדה. אגדה לוקח את זה על מיטשל. וואי, סימרי בו בהתקפה. גיא גודס לא מאמין למה שהוא רואה. עכשיו מיטשל וגוט יורדים. דוברת חוזר עם אביבי. נורו עובר לעמדה מספר 5. זה המהלך הקודם, הריבאונד המטורף הזה של ספנסר וייס. מירבל על הפרקט. יוצא לג'ורקוביץ', פנימה לבנקס, דוחף ממנו את מונרו ומסיים עם הדנק. והריצה נמשכת. 13-0, באר שבעי. תתונן בפניו. גם בפני ההנהלה הגבוהה. עכשיו בנקס, לזיס, זיס, יש לו שתיים, יש גם עבירה. איזה רנסנס של הפועל באר שבע. 32-16, נכון? משהו שם באזור הזה. אז אמרת שבאר שבע מסוגלת לחזור וזה תן לה את השלוש. עכשיו אביבי, שלושה על שניים. עוד איבוד כדור, כמעט, לא כמעט, יש איבוד כדור. עכשיו זיס, בא מתפרצת, נעצר, בנקס שם כדי לתקן. איזה חגיגה של הפועל באר שבע. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.